אז היי, ברוכים הבאים לעוד פרק, אנחנו בפרק השישי, חמישי? שישי, חמישי? שישי, שישי. שישי, של קרייזי סופרפק, היום אני מצלם, היה להפסקת חשמל בפרק הקודם, הוא לא נגמר משהו, אבל למי שלא זוכר, אנחנו סיימנו בדיוק לעשות את המבנה הראשוני של הבית שלנו, הוא לא בדיוק היה ככה, כי אני קצת עשיתי לו כזה שיפור קטן פה בחלק הזה. אוי, יש פה קריפר בפנים, צריך להעיר את המקום הזה. בכל מקרה, אז כן, יש פה את זה, פתחתי את זה קצת משני הצדדים כדי שזה יראה קצת יותר טוב. אנחנו נעבוד על זה עוד, זה לא ייגמר ככה. בכל מקרה, בוא נתחיל את הפרק קודם, אנחנו צריכים לעשות לנו... לא, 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 די! למה? זהו בטעות, אני חשבתי שאני אתמודד איתו. טוב, קיצור, אנחנו נתקן את זה, אנחנו נחזור ואז אנחנו נעשה את מה שהיינו אומרים לעשות. יש לו סנד? צריך סנד, תביא לי סנד, לך תביא לי סנד. מהמדבר או מהחוף? מהמדבר, אל תהרוס לנו את הבית, תהרוס בתים של אנשים אחרים. לא למדת את זה מהתעשייה, מוכסב ממך דוד. בוא ניקח את זה. בוא ניקח את זה. בוא נכין דלת, רגע, דור... בוא נכין דלת. די. איירון גלאס דור. אז... למה הדלת כל כך נמוכה? אז יהיה ככה... ו... וואו, מה זה? איירון פלאג פול. אפשר להכין דגלים. אולי נכין דגל אליך אורחה. עכשיו נקרא לה. יודע מה? הנה, אני חושב שאני איזה שם רינאים. ג'ורג'ה, ככה? ג'ורג'ה, אורחה. או שזה עם ג'י? זה ג'יי. זה ג'יי וג'י, לא? כן, הנה, בדקתי בגוגל, זה חורכה עם ג'י. חורכה עם ג'י, ג'י לפני האי. חורכה. בום! אז לספינה שלנו קוראים חורכה. אוקיי. יאללה, בוא, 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 בוא. שנייה. ברה! בא, בטח בא. אוקיי. בכל מקרה, בינתיים בזמן שדוד עושה את שלו, זה הרצפה שהולכת להיות לנו, אז כאילו, אנחנו ננסה אותה אחר כך. אוקיי, תראה, אז אני שם, זוז, תסתכל. זה, וזה. ונפתחות גם מגניב. אז אנחנו צריכים פרשר פלייטס, כי זה איירון. ונפתחות מגניב רצח. יש להם מליסיס דורס פרשר פלייטס משלהם? מליסיס. רסטי לדר, לא, לא. לא, הנה, פלייר סנסור, פלייר סנסור, זה מה שאנחנו צריכים, פלייר סנסור. כמה עולה, מה עולה? שלוש גלאס, שלוש גלאס, שני איירון ואחד רדסטון. אוקיי, אוקיי, יש לנו את הפלייר סנסורס. אתה שברת את הזכוכית? לא. יש לך מזל. שברתי את הבלוק למטה. אוקיי, אז בוא נשים את זה שם, איך זה עובד? ככה? ואז... איך זה עובד זה? על הרצפה? אוו, סנאפ! מה? זה נראה כזה מגניב. תראה לי. תן לי לראות עם הידיים, אבל אני רוצה לראות עם הידיים. אתה יודע, עם... כן! אבל איך יוצאים עכשיו? יש לי, הכנתי שניים. קול. תשים פה שני בלוקים כדי שנוכל לשים את הסנסור. כדאי שנכין שניים בכל צד, לא? כי זה נראה לא סימטרי ומכוער. רגע, אולי זה עובד בלוק למעלה? אם זה עובד בלוק למעלה זה יהיה מגניב. איפה הצ'יזל דו? זה עובד בלוק למעלה, דוד! ניתאי לא טוב לו בחיים. לא... אם אתם סובלים מדיכאון. אבל אתה לא סובל מדיכאון. מה? מה? עוד מעט תגיד לי שדיכאון זה לא מחלה אמיתית. עוד מעט תגיד לי שהרמבה היה רק גורילה. טוב חברים, יש לי משהו להגיד. מה? אני לא מבין למה אנשים מייחסים כל כך הרבה חשיבות להרמבה. כאילו אני יודע שזה הפך למים, אבל כאילו... חיות מתות כל הזמן. והרבה מאוד חיות מתות בסכנת הכחדה, והרבה מאוד חיות נרצחות על ידי אנשים, ואנשים שכאילו... ליטרלי, הרסו לחיות האלה את הבית. אז למה אנשים מייחסים כל כך הרבה חשיבות דווקא להרמבה? תגיד, כשפרס מת, היית עצוב? הייתי עצוב, כן. אבל אנשים מתים כל יום. למה אתה לא עצוב? תהיה עצוב.
הייתי, הייתי קצת עצוב. אנשים אבל... כל הזמן מתים על ידי אנשים אחרים. למה אתה לא עצוב? פרס לא נרצח, אבל כאילו... אני יודע, אז רבין. אבל הרמבל לא היה מיוחד עד הרגע שאנשים פתאום התחילו להתייחס אליו בלי סיבה. הוא היה מיוחד לכמה אנשים, אבל לא כל האינטרנט ליטרלי צריך להיות עצוב מזה שהרמבל מת. זה ממש מפגר. כזה... מחר יוטיוב דרמה, ניתאי אומר, ניתאי מקייפי מיינקראפט אומר שהרמבל היה רק גורילה. אם נצליח ליצור יוטיוב דרמה, זה ייצור כל כך הרבה טרקשן לערוץ שלנו. והתמסחרתי עכשיו, אני... רק דרמה אני רוצה. סוף סוף הורדתי את העצים המזורגגים האלה, אף אחד לא אוהב אותם. חשבתי שאמרת שסוף סוף אני הורדתי את כל המסכות שלי ו... ניתה אקספוזד. אני מבזבז מלא שימושים של הצ'יזל שלי כשאני עושה את זה. לצ'יזל אין שימושים. יש לו שימושים. אבל אם אתה מכניס את הוחות הזה, אז אין לו. באמת? כן. אז אני גם מבזבז מלא שימושים כשאני... איזה מגניב! די, זה כזה מגניב! תביא לי את הסנסור. כך. אתה לא נתת... הנה, ואני אשים. אני אשים אותם בתוך הג'יזל עכשיו. אני עדיין חושב שזה מבזבז, יודע? יודע? מי אומר את זה? מי אומר ככה? מי אומר את זה? יודע? יודע? מה? בוא נראה אם זה... כן, זה בזבז, זה בזבז. אבל זה לא מבזבז אותו דבר, זה מבזבז הרבה פחות. אוו יאי. טוב, האמת ש... את הפנימים נשים ברצפה כי... כי זה פשוט מכוער. מה, מה, אתה בזבז? זה עכשיו יפה. בוא נעבור לחלק הבא של הפרק שלנו, שזה... בקפק? Adventurers Backpack, בזה אנחנו מכוונים. בקפק. Adventurers. Adventure backpack. Adventure backpack? Adventure backpack. פשוט, מה זה backpack tank? זה מכינים מגלס ואיירון. אוקיי, אתה תכין... אוקיי. אני אכין את הסליפינג בג ואת הטבע. אתה תכין את הבקפק טנק. אתה תכין את הארבע בקפק טנקס. אני אכין שני סליפינג בגס ושתי טבעות. יש לך עוד זכוכית אולי? כן, יש לי 33. תביא. מעניין איך זה נראה מבחוץ, מעניין אותי איך זה נראה מבחוץ. זה נראה פחות מגניב, אני חושב שזה נראה. חבל. תראה, כתוב בצ'אט, אסמבלד חורכה. אוקיי, זהו. אני נחנק. לא, לא, תזוז. סליחה. אסמבלד. לא, אני מלמוד. רגע. תפסיק עם זה. אני ראיתי את כל חיי עוברים מול הפנים שלי. והצ'סטים. אני לא ממש הרגע אמרתי צ'סטים. טוב, תקח. יאוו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 ו אפשר למלא שם מים ולבה, אגב. איך אני שם את זה? אפשר בטנקים שבצדים, נמל. על החולצה שלך, נראה לי. לא? לא. תראה, שמתי על הרצפה. מה, זה כמו דבע? לא, לא, אם אתה שובר את זה קודם כל, לא משנה מזה. אתה לא שם את זה על הגב שלך. אוקיי, מה? זה לא מגניב. זה כן מגניב. זה לא מגניב. ברא. זה מגניב. רגע. הנה. מה? איך עשית? עכשיו זה על הגב שלי. איך עשית? או, הנה. היי! איך אני פותח אותו עכשיו? אי. אי? לא. F. K. M. אני בודק בקונטרולס. מה עשיתי? מה קרה? לא יודע, מה עשית? בטעות יצאתי מהסרבר. או, הנה, זה B. B? לא, B זה... כן, אבל... כן, אז זה לחוץ, אבל... זה תפוס, אבל בעיקרון זה זה. שנייה, בוא נעביר את זה. אני מעביר את זה ל... Q? לא, Q תפוס. W טוב, W תפוס. E תפוס. R תפוס. T תפוס. Y, Y, אופה, Y לא תפוס. Y. קול.
או, אפשר לעשות בתוך זה קרפטינג? יש בזה קרפטינג טייבל? אומייגד, איזה מגניב! יו, אפשר. איזה קול. ואפשר למלא מים ו... זה, זה... וואי, זה שימושי רצח. אבל איך ישנים בזה? זה ממש מגניב, כאילו. מה זה שני ירוקים? איזה שני ירוקים? יש שני סלוטים. אה, זה, אני... האמת שאני לא יודע. אין לי שמץ. בעץ? לא. איך ישנים? אפשר לישון? אני מקווה שאפשר לישון. בוא ננסה רגע, אני מוריד את זה ממני. וננסה לישון. אין. וואי, אין. או, הנה, כן. תשים אותו לרצפת, תחץ רייט קליק, ואז תחץ על השק שאינה שם. וזה פותח אותו, איזה מגניב, זה פותח אותו! אני מרגיש כמו כזה. האנשים האלה שמעריכים אותם, כי יש להם את הכל בתיק שלהם, כל מה שהם צריכים. זה קול זה, זה ממש קול, אני ממש אוהב את התיק הזה. איזה מגניב, עכשיו אפשר פשוט לקפל את זה ולצאת למסע שוב. איך אני... אה, אני פשוט שובר את זה? שובר את זה והכל הולך אליך שוב. אבל מעניין אותי מה זה אקשן קי. יש גם N. אם אתה לוחץ N, אז קוראים לזה אקשן קי, אבל אני רוצה לדעת מה זה. טוב, אם מישהו יודע מה זה עושה, אז תכתבו לנו בתגובות. לא, תביא לי את הדלי, אני צריך את הדלי. רגע, אני רק רוצה לראות אם אני... איך, אם אני יכול לעשות אולי משהו שאתה לא חשבת עליו. קול. זה גם אומר לי בצד כמה יש לי. כן. אתה יכול למלא שם ארבעה דליים. אוקיי, ונניח אקשן קי, אקשן קי. טוב, אז מה עכשיו? טוויילט? אה? טוויילט פורסט? כן. אוקיי, אני לא רוצה לקחת את הפרח הצהוב הזה, אני אוהב את הפרח הצהוב הזה, אני רוצה שישאר שם. איזה פרח צהוב? יש לנו פרח צהוב שם. אה, זה ששם. כן, יש לי חמישה ספלינגס. אפשר להשתמש בהם. ניקח עוד כל מיני דברים של ונילה. הנה, יש פה רוז. מצאתי רוז. אולי נכין לנו הנד גליידרס לפני שאנחנו הולכים. בנוסף, תהרוג פרות אם אתה מוצא פרות. ותסרוק אותם קודם, זה יכול לעזור לך. בשביל שיהיה לנו הנד גליידרס, כאילו. כי הנד גליידרס זה לייף. סוסים גם מביאים לזר, נכון? מה זה? מה זה המים האלה? אין לי בקט כדי לאסוף אותם. זה מים טובים או רעים? נקפוץ לתוכם? יאללה, בוא נלך על זה. רעיון מצוין. היי! אתה לא יודע מה זה הנוזל המוזר הזה, בוא תקפוץ אליו. קפצתי לתוכו ולא קרה כלום. אוי, יכול להיות שזה המים האלה שצריך בארס מג'יקה. אה, זה המים מהתחלת האלה? כן. אני אסמן לי את זה. ארס. ארס מג'יקה? ארס מג'יקה. What a thingy. Maybe not. טוב, כמה לזר יש לך? אין לי. טוב, יש לי 10, כמה צריך בשביל הנג גליידר? אפשר להכין פדורה. מה אפשר להכין? פדורה. פדורה? פדורה. מה זה עוזר? אוקיי, אבל אפשר להכין את זה. מה? פדורה? פדורה, אדוונצ'רס פדורה. אני רוצה את זה, תכין. אתה צריך גם בשביל זה לדר, אז תאסוף לדר. היי, דוד. עוד מעט ערב, אתה יודע מה זה אומר? שאנחנו צריכים לישון, ואתה יודע איך אנחנו יכולים לעשות את זה? כן. אוקיי, אז תעשה את זה. אני אשם לי פה בלילה. לא הספקתי לכתוב חפוש בצ'אט. אוקיי, גם אני רציתי לעשות את זה עכשיו, זה כן. טוב, יש לי 40 לזר. אני אשתגר עליך, טיפאי. או, מה אתה עושה פה? חוצב. מישהו הרשה לך? או, יש פה עוד.
היי, למה אתה לא לוקח את האיירון גראבל? אין לך שוול? אין לי את חפירה. שובליזם. מעניין, בטח המיניסיו, אפשר לחקור אותו. לסרוק אותו. לא, אי אפשר. בירץ', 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 בירץ'. וליבס. וואו. גרייט ווד. הוא בטח יש לו פרקנטיישיו. אני אסרוק אותו גם. יש לו פרקנטיישיו. בוא נסרוק את העלים גם. גם להם יש פרקנטיישיו. או, אין להם פרקנטיישיו. טוב. בוא נפתח אותו. בוא נפתח את הלמטה שלו. תשים פה ווייפוינט אגב. שזה גרייט ווד. גרייט. גרייט. יש גם ספאונר בדרך כלל מתחתיו, לא? לא תמיד, לפעמים אין כלום. אין כלום. אבל סמן, כי אנחנו נצטרך אותו נראה לי לטומקראפט, לא? לבנות דברים. כן. סימנת? כן. מקסים. אני אסמן גם למקרה שימחקו לך פרקובי פוינטס, כמו שקרה בעונה הקודמת. בוא נראה מה עוד יש כאן. יש פה הרבה עצים שאני יכול לסרוק. וויץ' ווד. יואו, יש פה מחשפה. אמרו שהיא נותנת איזה משימה, לא? איזה מחשפה של מה? איזה מוד? עם הזאת עם היד. יואו, יש לה כובע של סאוס פארק. חכי, אל תיכנס לבית שלה. מאוחר מדי? לא נכנסתי. יש פה גם כפר. למה אני לא רואה אותך על המפה? כי אני מהיר. מה זה קשור? נאמרו לראות את הזה שלך. רבין. לא רבין, זה כניסה למערה ענקית. היי, יש לי שום. או שזה לא כניסה למערה. אני יכול לזרוק את זה. יש פה פשוט עמק, זה נראה כאילו יתרסק פה מטאור או משהו. What the hell, man. טוב, מה זה? זה נראה כמו עץ מגניב. אקליפטוס. אוקיי. היי, הנה מחשפפה. מחשפפה. בוא נסרוק את הדבי שלה. אל תכנס, אל תכנס, חכה. נכנס, אני נכנס. בראה. בוא את בדלת. אל תרגיע אותנו. Do not interest me. Why do you waste my time? אולי תביא לגולד. יש לך גולד? You are not skilled in the art. טוב, הגיוני. כן, אנחנו באמת לא skilled in the art. טוב, אל תהרוג אותה, אז אפשר לסרוק אותה? כן, תסרוק אותה! היא מביאה מלא דברים. באמת? כן, כן. וואו. כן. לא ציפית, נכון? לא ראיתי את זה. אל תפתח, אני רוצה לדעת מה יש לך. איירון פיקאקס זה נחמד. אני אקח את הלחם. אני אקח את איירון פיקאקס. אפשר לסרוק את הדגים. תסרוק את הפרשר פלייט, זה מביא לך סנסוס. אין לנו הרבה סנסוס. יש פטרנגולת לסרוק אותה. נסרוק אותה ונהרוג אותה. וואו! קול. מה? גיליתי יסוד חדש בעזרת התרנגולת הזאת. תסרוק את הנוצה, אתה תקבל אותו גם. ואולי גם את הבשר שלה. כן. לא, הבשר סרקתי. וואו. וולטוס. זה בטח כזה להיות קליל. זה לעוף. המילה לעוף. באיזה שפה? לטינית אני מניעה. איך אתה יודע? כי בספרדית זה וולר, וולטוס וולטוס. רגע, אולי אפשר להכין עם זה את ה... אתה זוכר בטומקראפט יש את הדבר הזה שמרים אותך? מה? מצאתי בביצה יש לימוס. לימוס? מה זה? לימוס, וואו. טוב, בוא נלך לכפר. מה, מפחידה אותי המחשפה הזאת. היא כל הזמן צוחקת. כן. הוא מצחיק. אין שום דבר מצחיק. מה היא צוחקת? וואי, האינוונטורי שלי ממש מלאה. מה נעשה עכשיו? בקפק. אני מתייחס לזה כאילו זה פרויקט שלי בקיקסטארטר או משהו. בוא נסרוק, כפרי. אוי, למדתי יותר מדי דברים. מה נעשה עכשיו? יש לי בקפק. סטופ איט. וואו, יש לו פדורה של רייזר. מה יש לו? מה? מה? היינו פה כבר. באמת?
כן, היינו פה. זה הכפר הוא שהיינו בו בפעם בפרק הראשון או השני? לא, לא. וואי, הגזמת, אנחנו רחוקים רצח במקום הזה. יש פה גם ג'ונגל. זה ג'ונגל? כן. טוב, בוא נחזור הביתה. היי! היי, גיליתי מה הסלוטים הירוקים האלה עושים. מה הם עושים? כששמתי... רגע. יו, יש לך פיקקס על הגב. כן, זהו, אז... זה עושה משהו, אני יכול לעשות עם זה? אולי זה קשור ל-N. N? N. N. זה יכול... אני יכול לחצוב אבן? בוא נבדוק. זה ממש לאט. יו, סתכל, יש לי פיקקס על הגב, על למטה, ו-X על הגב. אבל איך משתמשים בזה? אני לא חושב, אני פשוט חושב שזה סתם מגניב. זה די מטומטם אם זה סתם מגניב. אז מה זה האקשן קי הזה? יש לי גרליק. שום? כן, אפשר להכין. בטח משהו של וויצ'רי. אוו, תקשיב, אתה יודע מה עושים עם גרליק? עושים משהו של וויצ'רי? כן, אבל אתה יודע מה עושים עם זה? מבריחים שדים? עושים שריון שמגן מערפדים אנשי זאב. די, זה באמת קיים במורד הזה? כן, הוא מגן מערפדים ואנשי זאב. לא ידעתי שיש ערפדים ואנשי זאב בכלל. ואתה יכול להכין מזה כזה יתד עץ כדי להרוג אנשי זאב. כל. לא, כן, ערפדים, לא אנשי זאב. טוב, בוא נשען. אני ישן בבית. זה לא משנה אם אתה ישן בבית או לא. יש שם מיטות? או שאתה פשוט הולך לפרוס את שק השינה שלך בבית בלי פואנטה. אני הולך לפרוס את שק השינה שלי בבית. היי, ותראה איך נכנסת הביתה סמוסלי. מה, זה גם פרויקט שלך בקיקסטארטר? יודע מה? נשבר לי, שם פה מיטה. טוב, אנחנו הולך עכשיו לטווילייט? כן, הולך לטווילייט ו... נכין את ההנגליידרס ואת הפדורה ונלך לטווילייט. למה חשוב לי ההנגליידר והפדורה? טוב. נו באמת. What's up? טוב. אתה יודע, אני לא חושב שאפשר לעשות אותו בתוך הבית שאני חושב על זה עכשיו. למה? כי אין... ברק, שמיים, אתה יודע. טווילייט פורסט, יש לי הרגשה שזה קשור איכשהו ל... לא! קריפר! אוי שיט. לא! יש לנו מזל שהתיבות עמדו בזה. התיבות עמדו בזה. רק קצת בלונים. אוי, לא. מתקנים את זה, שנייה חוזרים. בסדר עכשיו? זה, ככה זה היה? נראה לי. יש לי בלון עודף, מה לעשות איתו? שמור אותו. הנה, יש פה סלאבים, אז אני יכול לקחת את אחד הסלאבים ולהשתמש ב... אוקיי, בוא נכין את הדברים. אני צריך wood. איפה wood? wood. אוקיי, מגניב. עכשיו אפשר להכין את הדברים. אז אנחנו צריכים קודם כל פדורה. הקטע של קטנה זה אומנם התקיפות הן מורידות 100 דמג' אבל אתה תוקף מאוד מאוד מהר. אז זה לא עם קטנה, זה עם דגר. לא, קטנה. קטה. הנה, קח אחת. קטנה, קול. אבל זה לא מביא הרבה נוקבק. עדיין. אתה יכול להביא לי? הכנת לי? זה בקרפטינג. רפסס. אוקיי. אני איך לנסות אותה על תמנון. תראה. סקאי. מה? תביא לי גם. זה נראה לי מביא רק פרוטקשן. אבל זה מגניב, נכון? רגע, יש לי אז שני כובעים עכשיו. תסתכל, יש לי שני כובעים. אוי לא, מה קורה לתיק שלנו אם אנחנו מתים? הוא פשוט נדרפ? לא נראה לי. הוא נכנס לקבר? כי הוא לא באמת באינבנטורי שלנו כזה. לא יודע. טוב, אני מקווה שאנחנו לא נצטרך לראות את זה. רוצה לרוקן אותו ולנסות ואז... לא, אנחנו נעשה את זה אחר כך. אנחנו עכשיו צריכים ללכת לטווילייט פורסט. נכין את ההנגליידרס ונלך לטווילייט פורסט. הנג? הנג, גליידרס. אבל אתה רוצה, אתה... מה זה? ספיר! אני מכין רגע חנית, סתם כדי לראות מה זה עושה. כי בטעות הכנתי את זה בתהליך של ההנגליידר. תביא לי אותו בינתיים. חכה, איך...
יש בעיה עם ההנג גליידר פה, אני לא... איך? הנג גליידר. זה עם שתיים, זה עם שתיים. גאד. Oh my god. מה? אתה יכול להכין הוז. לא, תקשיב, זה... מה אתה צוחק? למה ילד קטן? למה? מה? אני ילד ממש קטן. על מה אתה מדבר? אני לא מבין. לא משנה. כן, מה, למה? הוז שאתה מחבר לתיק שלך. ואז מה? ואז אתה יכול לחבות שריפות. הוז כזה! הוז. חשבתי הוז כאילו מאדרים. עכשיו הבנתי למה צחקת. כן, יופי. לא, לא, הוז. כאילו, כזה של הגינה. הוז נוזל. הוז נוזל והוז יוז לסנאו בקפק. זה. אבל זה יוז לסנאו בקפק. אולי יוז לסנאו בקפק. לא יודע, אחר כך נדבר על זה. טוב, סבבה, נו קדימה. קח את ההנג גליידר שלך. יאללה, אנחנו מוכנים עם ההנג גליידרס ופדורות. רגע, אני עדיין לא מתחיל עם תהליך הזימון. אתה לא רוצה שזה יהיה מורם? כדאי שזה יהיה מורם. אוקיי, מוכן? כן. תשים את הפרחים. אנחנו צריכים לשים שם מים בפנים? כן, צריך מים. אז תהיה מוכן עם מים. תקיף את הפרחים. אין לי עוד פרחים. אבל אמרת שיש לך מספיק. אמרתי ש... רגע, זה לא ארבע? זה לא שואל של ארבע? טוב. Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should... מה אתה מצטט? שיר של אד שירן מההוביט. טוב. שלוש, ארבע, ו... אתה יודע, אני חושב שאתה מטומטם, אתה יודע למה? למה? כי צריך ארבע. מה ארבע? ארבע. השער ארבע על ארבע? התשע, לא, השער שתיים על שתיים. אתה בטוח? לא? לא נראה לי. אתה רוצה לנסות? אולי תן לי להביא פרחים. לא, לא, חכה. לא, סאפלינקס בטוח עובד, אני בטוח, אני סוגר. אני סגור על זה. אבל יכול להיות שצודק. זה ארבע. יכול להיות שצודק בקטע של הארבע. בוא נעשה, שים פרחים. פשוט נראה לי גדול מדי. מה, אני צריך לעשות עכשיו את הברכה מההתחלה? מה ברכה? תשים את הפרחים. תשים את ה... אגב, הכנתי ספיר, בוא נראה איך זה עובד. אהו. Mounted damage? מה זה mounted damage? יש לי attack damage ומאונטיין... mountain... אוי, תקשיב, זה אדיר אבל שאין לזה נוקבק. כן, נכון, תכף זה די אדיר. כי אז אני יכול לעשות ככה. אתה מבין? אני משני לבות. אתה מבין? אני יכול להוריד מלא דמג' ממש מהר, זה ממש אדיר. אוקיי, אוקיי. הור מיסטי איי אוף דמה, אוקיי. סטרוק. די, נו. שייל. אולי צריך גם את הפינות. לפי מה שאני רואה פה זה גם פינות. או, מיסטי איי. אוקיי, די. או, יאה! לשנייה חשבתי שזה לא עבר. נכון, גם אני, את הקטע. נשרף הפרח. לא נורא. אוקיי, שלוש, ארבע. Downloading terrain. Twilight portal. Twilight arrival. אני עדיין לא הגעתי כי... למה עדיין לא הגעתי? אוי, רגע, פה הבקפק שלי על הרצפה. אולי הוא ניסה להזכיר לי שהבקפק שלי עד הרצפה עדיין ו... זה עדיין דאונלודינג טרן, זה ייקח קצת... אוי, לא, זה אפילו לא... אוי, זה כן הכניס אותי, שיט. טיימד אאוט. גם אתה? כן. אולי הסרבר שלך לא יכול להריץ שני ממדים. זה עושה לוגין. אוקיי, הסרבר חזר לעבוד. הסרבר חזר לעבוד. אוקיי, אני נכנס. מוכן? שלוש, ארבע, ו... אוקיי. יש פה... אוקיי. אמן שאני בטווילייט, בבקשה שאני בטווילייט, בבקשה כשאני בטווילייט, בבקשה. עשיתי לו לואודינג, אני לא סיבר שלא תהיה. אוקיי, אמן קרוב שלא מגיב. גוד ג'וב.
אוקיי. אוקיי, אני ב-0 FPS. אוה, מיינקראפט עדיין עובד. אוקיי, אוקיי, הנה, אוקיי. אוקיי. עדיין קצת FPS נמוך, כי... או, רגע, אני לא בטוויילנד בכלל. אני עדיין באוברוורלד. תיכנס לטוויילנד. חכה, אני אקח את הבקפק שלי מהרצפה פה. אולי הוא קרס, אולי בגלל שאני נכנסתי לטוויילנד ראשון, אז הוא קרס אחרי שנכנסתי, אבל... לפני שעדה נכנסת. כנראה. טוב, נכנס. אוקיי, דאונלודינג טרן, טוויילנד ארייבל. וואו. וואי, האמת שזה העביר אותי לפה ממש מהר. טוב, אז מה הולך? הנה, ביג הורן שיפ. שנייה. וואו. איזה, זה המים, אתה זוכר את המים התחולים האלה שאמרתי לך שמצאתי? שאני חשבתי שזה ארס מג'יקה? זה נראה לי זה. כן, זה זה, אבל זה, הם לא עושים כלום, אתה רואה? יש לך דלי, לא? אמור להיות לך דלי. תאסוף כן, אותם רגע. כן, יש לי דלי עם מים. תרוקן את המים, תאסוף אותם רגע. אתה יכול לרוקן את המים לתוך הבקפק. או לתוך האגם. כן, אבל לתוך הבקפק זה יותר מגניב. בוא ניקח גחלילית, כי למה לא? אולי, בואי, אפשר לסרוק פה הכל בטח, לא? בואי לסרוק פה הכל. זה ארס מג'יקה 2, זה ליקוויד אתריום. מה? ליקוויד אתריום? אפשר להכין עם זה אינפיוז אתריום פושן. דיים. אפשר להכין עם זה גם... אש. מ-Equivalent Exchange. מגניב, מגניב. אפשר להכין אש מהכל, סתם שתדע. שיהיה, ועם הדבר הזה, עם ה-Infused Ethereum Potion מכינים ביחד עם Lightning Flicker Jar, Fire Flicker Jar ו-Sunstone מכינים Flicker Focus Light. שבזה אפשר להכין אש. מגניב. אני בטוח שאפשר לעשות עם Flicker Focus, עוד שמגניב בארס מג'יקה, אבל כאילו, אוקיי. כן. טוב, בוא נסרוק דברים, כי בשביל זה באנו לפה. וואלה? לא. הליקוויד אתריום נותן לי קסם. כן, תביא איתו. אפשר לסרוק אותו ככה? כן, אפשר. ככה יכולתי גם לדעת מה הוא בעצם כשראיתי אותו אז. מה זה? מיסטיקל, ילו פלאור. לא, זה לא סריק. הנה וואי, הנה בלו סליים. אגב, צריך לסמן את השער שלו. סימנתי. סימנת? טוב, אני סומך עליך. שלא יקרוס לך פתאום ואני לא יכול לצאת מפה. וואו, מה זה הדבר הקטן הזה פה? איזה חמוד. מה אתה? פורסט בני. אייקה. סתכל במפה. הוא לא סריק. ואני ממש רוצה להרוג אותו כדי להיות הוא. תראה איזה חמוד. ניתן לו... אפשר לתת לו גזר? אולי אפשר לתת לו גזר לפני שאני הורג אותו. לא! אני יכול, אולי אני יכול להגדיר שאתה לא תאבד לי מהמפה, אולי יש איזה משהו שאני עושה שהוא פשוט לא... אני רואה אותך במפה. זהו, שאני לא רואה אותך אף פעם, אני רואה אותך רק כשאתה קרוב. הנה, עכשיו אני רואה אותך, אבל... טוב, מוזר. אני בזום. הנה אתה. אוי, נכון, יש לנו את הדבר. כן. וואו! זה הנגה טמפל, דוד, זה הנגה טמפל, היא תקטול אותך תוך שנייה. זה נגה טמפל, כן. הנה וואי, יש בור. אפשר לסרוק אותך? טוב. לא, טוב, נרוג אותו אז. בואו רק נסמן את המקום. אני רואה שם ספאון. אל תתקרב או שהיא תעשה ספאון, ואם היא תעשה ספאון אז לא נראה לי שהיא יכולה לעשות שם ספאון שוב, אז כדאי שתתרחק. זה דיר. דיר. פרקור. אוי. מה? יש לי, נו. פדר כזה, ואז אפשר להכין בלנק מג'יק מאפ. אז המג'יק מאפ פוקוס וכל אחר הזה, אבל צריך בשביל זה להכין את המאפ פוקוס, לא? איך זה לא עובד? אני יכול להכין את ה... מג'יק. את המג'יק מאפ פוקוס, ומזה... לא.
מוות, מוות. Magic map focus. ואז אם זה אפשר... מזה לוקחים איזה צמח כזה, ולוקחים... לוקחים גלוסטון. אה, הנה הצמח הזה! הנה הצמח הזה! נראה לי. רגע, כן, זה הצמח הזה. למה צריך את המפה בעצם? כדי לראות איפה המקדש של הבחור ההוא, ואז לקחת משם את כל המקדשים. לא, יש מלא מקדשים. אתה יכול למצוא את כולם. שנייה, איך קוראים לבחור ההוא? לבחור שדרכו מקבלים את ה-Uncrafting Table. הנה, צריך את ה-Maze Map Focus. זה הגאסט הזאת. Maze Map Focus. יש את הגאסט הזאת. אני זוכר, הוא מרושע כזה, מה לא סובל אותו? רגע, נהרוג את הסליימים המסריחים האלה קודם. וואו, איזה סליימים מעצבנים. כן, נכון. הם פה בכל מקום. קובולד, אפשר לסרוג אותך? לא. ביי, קובולד. תמות, קובולד. אני לא סובל את הקובולדים האלה, אבל הם מפילים דברים נחמדים. קובולדים. קובולדים או קובולדים? יש פה מגדלי אובסידיאן. אובסידיאן. אפשר להשתמש בהם כדי להשיג... וויל, אובסידיאן. יש שם משהו כזה מוזר. בוא לפה רגע. יש פה לאפיס למעלה. אנחנו צריכים לאפיס, לא? בשביל מה? כל מיני מודים. לאפיס נראה לי שהוא ממש יכול לעזור לנו. כן, זהו. לא, נפל אובסידיאן. הוא פה. זה לא אובסידיאן, זה לאפיס. מה זה הדבר הזה? זה נראה לי כזה ג'אר שמלאה בפיירפלייז. Where are you? איפשהו במפה. אני פה. וואו! כן, תיזהר. מה זה הבניין הזה? זה פשוט בניינים עם אובסידיאן שעליהם מלמעלה יש לאפיס. אני רוצה את הפיירפליי ג'אר הזה, אפשר לסרוק את זה? יש שם עוד אחד. לא, אבל בוא ניקח אותו. את מה, את הלאפיס? לא, רציתי את הפיירפליי ג'אר, אבל נראה לי שהרגע הרסתי את זה. אבל יש פה את ההיידרה, מה אתה משוגע? רגע, זה היידרה אחר. זה לא היידרה, זה נגה. נגה, נכון, לא היינו. פיירפליי ג'אר, כן, קיבלתי את הפיירפליי ג'אר. מה אפשר לעשות עם פיירפליי ג'אר? זה פשוט עושה אור? זה עושה אור. ברא. מה? כן, זה פשוט עושה אור. זה עושה אור מגניב. זה עושה אור. זאפ, די. די. חשוב לאפיס. יודע מה, אם אנחנו הולכים לעשות פה הרבה דברים, אולי שווה שנעשה טיים לאפיס. סליחה, אני ממש מצטער, אני כאילו... הוא וצא פשוט, די. אתה יודע מה חשבתי הרגע? Amazing use of mods can lead to great things, such as climbing up towers instead of using blocks and talking English like a pro. Because, yeah. כן, אני טיפסתי עם הטלה. אל תעשה את זה, די! אני מקבל פול דמג' יש פה קופסאות גחליליות, יש פה מלא קופסאות גחליליות. כן, אני יודע, לקחתי כמה. אתה יודע, זה ממש קל להכין את זה, פשוט צריך גלאס באטל וגחלילית. יש שם מין כזה טמפל, אבל הוא לא כזה גדול. הוא טמפלי. אתה רואה אותו? הדבר הזה עם המכשפה הזאת בפנים? וואו, טוב, אז את הדבר הזה נצטרך לגלות בפרק הבא, גם עם המכשפה המוזרה הזו שנמצאת פה, שהיא לא נראית ממש ידידותית. בכל מקרה, תודה רבה שצפיתם, אם נהנתם, תנו בלייק, תציעו רעיונות למה אתם רוצים שנעשה עוד בסדרה, ונתראה בפרק הבא של Crazy Super Mac, יאללה, ביי!